אז איך מכינים דרך? האופציה הראשונה היא דרך קיימת. יש לכם דרך קיימת ואתם רוצים למנוע באבק, אבל צריך להכין אותה. הדרך צריכה להיות ללא אבנים חופשיות על פני הדרך. הדרך אם היא מעלה אבק זה טוב לנו, אבל לא יכול להיות שזאת תהיה פודרה. זאת אומרת שאם כמויות האבק הם כאלו שאתה יורד מהאוטו או מהטרקטור, שוקע עם הרגל בתוך אבק, זה יותר מדי. צריך להסיר את הפודרה הזאת, או בעזרת כף סכין של שופל בעדינות, או בעזרת מטטה. חומר דק עם אבן ביחד, מהודק יפה, סיימתם עידוק, אנחנו מחכים שבוע 10 ימים, אתם נוסעים על הדרך, ורק אז אנחנו באים לפזר. דרך מקורצפת. אם מדובר על דרך מקורצפת, צריך לבדוק מה מצבה. כלומר, אם נשארו רק חצצים על פני השטח, יהיה קשה מאוד למנוע כך האבק. מסיבה פשוטה, הגלגלים נעים על החצץ הזה, מזיזים אותו כל הזמן, גורמים לשחיקה. לכן צריך לבדוק לפני שמחליטים לעשות שם טיפול מונע אבק. אם מדובר במקורצף שהיא רק עכשיו הבאתם לשטח, צריך לפרוס אותו יפה עם הזוויות הנכונות, עם שיפועים כדי שמים יתנקזו, להרטיב אותו, להדק אותו, ורק אז אנחנו באים. מי שרוצה להגיע לתוצאות מאוד גבוהות וממש למצב של כביש, מומלץ שיהיה מכבש ביום של הפיזור שלנו, שירוץ מיד אחרינו וימשיך לכבוש את השטח, תקבלו ממש ממש כביש.